זה נראה כמו הסיוט הגרוע ביותר. מדגרת קורונה, הפרה המונית, אבל כך נראו פעם חגיגות בלק פריידיי. השנה, במקום לצפות בחשש להמונים שנדחפים לחנויות להשיג את המוצר הזול ביותר, ההכנות שונות לגמרי. Cleaning, hand sanitizers, masks, people ask them for social distancing. קניונים ברחבי העולם עדיין סגורים או פתוחים תחת הגבלות מחמירות מאוד בעקבות הגל השני של נגיף קורונה, ועם זאת יש שמצאו את הדרך לא לוותר על פתיחה ביום החשוב הזה. At the registers we're taking the measures that only one person will pay, so it's not going to be too many people and we will maintain our social distancing. And select stores here at the Dolphin Mall like Old Navy are offering contactless shopping, which means if you don't feel comfortable walking into the store to pick up your favorite items, you can just order it online or over the phone and an employee will bring it out to your car and you're good to go. בפלורידה היו חנויות שהרחיקו עוד יותר ואפשרו לקונים לעמוד בתור מקוון כדי שלא יפספסו גם את החוויה המפוקפקת הזאת. I feel so safe using masks. The stores are doing a good job as well, keeping everybody safe. אבל החגיגות כמעט כמו כל דבר אחר בחיינו בשנה האחרונה עברו לרשת. אין ספק שאמזון היא אחת החברות שהרוויחו יותר מהמגפה. את המבצעים לקראת חודש הקניות הם מקיימים כבר מאוקטובר, וחוזים בלק פריידיי וסייבר מנדיי עמוסים מתמיד. Typically, Black Friday and Cyber Monday are one of our busiest times, so we expect that to be even more this year, and we're really ready. So we have created jobs. We have hired more than 200,000 people since September alone to make sure that we can deliver to all these new customers this year. וכך זה נראה עכשיו בנמל התעופה בן גוריון. במרכז המיון מגיעות אין ספור חבילות, ובהן מיטב המוצרים שרכשנו במיטב המבצעים. בשבוע האחרון ישנו גידול משמעותי בהגעת מטעני אי-קומרס למדינת ישראל. הגידול הוא בין 20-25% להערכתנו. מרכז המיון האוטומטי פועל כרגע במשך 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. תגברנו את הצוותים. בסופו של דבר, גם מגפה עולמית לא תעצור את מגפת תרבות הצריכה שמשתוללת כאן כבר עשורים. גם אם השנה נוותר על התורים ונשאר בבית מול המחשב.